מה לא קר? מה, אבל אמצע הלילה, מה לא קר? אני עם תלמי מה קר. הנה הרגליים היפות של קרן. מה יש לך? פצועות, פצועות, הפדלים הקודמים של האופניים. כן, כן. רק בגלל זה הלכתי לשפוך עוד כמה שקלים. טוב. אז הנה בוקר המרוץ. וולבו צ'אלנג'. עוד מעט 2:30. מזנקים. קרן הקימה פה בסיס צבאי. הנה, אור! מה העניינים? הכל טוב? את מי? לא, דני לא, אבל ראיתי אותו הבוקר. הנה ביבי. יאללה, תן. לא, תצלם טבעי, טבעי, אנחנו טבעי. הנה גלעד קראוס, האיש הסקסי ביותר באזור אילת. למה אתה מצמצם אותו רק... רגע, גלעד, איך קוראים למקום הזה שאנחנו נמצאים? בדיוק, מה שמו? אין בו קק. בורחה נחל פרצים. דוח פרצים. יפה. הנה מרק. בנו פה בסיס צבאי, אין ספק. איפה אריאל? הנה קו הזינוק שם, רחוק רחוק. מה העניינים? רץ, רץ, יש לי 30 קילומטר לרוץ, מה אני ארוץ עכשיו? שיגעו את בוקר טובים לכל האחים, לעשות, לחנים והחנויות. בעוד כ-6 דקות תדריך על קו הזינוק לקטגוריה הראשונה. אוי ובוי. 30 קילומטר של ריצת לילה, דזרט צ'לנג', ליוליה דזרט צ'לנג'. הזינוק הראשון למקצה של 30 קילומטרים, שיצא ב-2:30. תדריך על קו הזינוק למעלה, ב-2:15 בדיוק, בעוד 6 דקות. See you there. שלום. Andrea, what about my green card to the States? Every race, the same story with you. I need a green card. Yeah, you'll get one day. Be patient. How are you doing? Good morning, ladies. Good morning, ladies. מה אתה אומר? מגיעה, מגיעה. ראית את קובי אורן? כן, כן, ראיתי אותו. עכשיו? לא, בבוקר, שבאנו. כן, כולם פה. כולם פה. All the psychos are here. Good.